פרשת השבוע, פרשת נוח. אלה תולדות נוח. נוח, איש צדיק תמים היה בדורותיו, את האלוהים התהלך נוח. רש"י מביא, מדרש חז"ל, אלה תולדות נוח, הואיל ויזכירו, סיפר בשבחו שנאמר, זכר הצדיק לברכה. דבר אחר, לימד שהעיקר תולדותיהם של צדיקים מעשים טובים. רמז יפה, ראיתי שאומר מוישה פיינשטיין, למה כשחכמים רצו לרמוז את המעשים טובים, אז הם רמזו את זה בתולדות. רמזו את זה, אלה תולדות נוח. אלה תולדות נוח, אומר רש"י, עיקר תולדותיהם של צדיקים מעשים טובים. זה מדרש, עיקר תולדותיהם של צדיקים זה מצוות ומעשים טובים. אז הוא אומר, תראה שהאדם צריך לדאוג למצוות והמעשים טובים שלו, כמו שהוא דואג לתולדות שלו. כמה האדם אוהב לפנק את הילדים שלו? אבא מטבעו רחמי האב על הבן. האבא אוהב לפנק את הילדים שלו. תדע לך שהתולדות האמיתיות זה המצוות והמעשים טובים. כמו שאתה אוהב לפנק את הבנים, תפנק גם את המצוות שלך. תדע איך אתה עושה את המצווה בשלמות, במחשבה יותר. כמו שאתה מפנק את הילדים, אתה חושב על הילד שלך, אתה חושב גם על המצווה. זה דבר אחד. אבל הוא אומר עוד דבר. כשיוצא ויש לאדם איזה בן שהוא לא כל כך מרוצה ממנו, מה, הוא שונא את הילד שלו בשביל זה? הוא שולח אותו, הוא טורק לו דלתות? לא. ילד זה ילד, בן זה בן, ואבא תמיד יישאר אבא. אז הוא אומר, תדע לך שגם כשהאדם עושה מצווה, גם אם המצווה היא לא כמו שציפית, וגם אם המצווה היא, אה, לא יצא לי, התפילה הזאת היא לא. אדם לא יזלזל במה שהוא עושה. אל תזלזל. למה אתה אכול בייאוש ואכול בהרבה עצבונך ואיזה? על מה? לא, אני אפס, אני כלום, מה שאני לומד זה כלום, השבת שאני שומר זה כלום. תגיד לי, על ילד שלך, אם הילד לא היה כל כך מוצלח, גם היית אומר אפס מאופס, וככה היית כל היום רוטן וכועס עליו? לא. אלה תולדותיהם של צדיקים. אדם יעריך את המצוות שלו כמו שהוא מעריך את התולדות שלו. זה אומר מוישה פיינשטיין, רמז יפה. יש, ותשחט הארץ לפני האלוהים ותמלא הארץ חמס. וירא אלוהים את הארץ והנה נשחטה, כי השחית כל בשר ודרכו על הארץ. ויאמר אלוהים לנוח, קץ כל בשר בא לפניי. כי מלאה הארץ חמס מפניהם והנני משחיתם את הארץ. ואז הקדוש ברוך הוא אומר לנוח לעשות משהו מעניין. עשה לך תיבת עצי גופר. תעשה את התיבה. כינים תעשה את התיבה, תעשה וחפרת אותה מבית ומחוץ בכופר. והקדוש ברוך אומר לנוח, תראה, אני מביא מבול, אתה צריך להביא, אתה מכל החי, תביא, תכניס, וזה תהיה ההצלה שלך. יש כמה שאלות ששואל אותם האב של הקדוש. כשהקדוש ברוך הוא אומר לנוח, עשה לך תיבה לעצי גופר, זה ההצלה שלך. למה? חסר לקדוש ברוך הוא דרכים להציל את נוח? היפלא מהשם דבר להציל את נוח? אין לה אפשרות, תיקח אותו, גזור העתק הדבק, תדביק אותו בארץ ישראל. בארץ ישראל לא ירד המבול. אז תשלח אותו לארץ ישראל. מה, חסר לקדוש ברוך הוא? יעלה אותו על כנפי נשרים, ככה בענן, ויקח אותו. זה פחות נס מאשר, זה... לקדוש ברוך הוא לא חסר שום דבר. לא נפלא ממנו כלום, הכל הוא יכול לעשות. מה הקדוש ברוך הוא אמר לנוח, תעשה לך תיבת עצי גופר. וגם, תראו שאצל משה רבנו כתוב שכשעשו שם את התיבה למשה רבנו בשביל שהוא ינצל, אז כתוב התחמירה בחמר ובזפת. מבפנים לא היה זפת, רק מבחוץ. כדי שלא יריח אותו צדיק את הריח הרע. כאן, כשהתורה מדברת על זפת, כתוב וחפרת אותה מבית ומחוץ בכופר. אז שתי הערות אומר האלשיך. דבר ראשון, כאן הקדוש ברוך הוא אומר למשה, לנוח, לשים גם מבפנים את הכופר. ודבר שני, אם כופר זה זפת, אז למה שם כתוב בתחמירה בחמר ובזפת, וכאן כתוב בכופר וחפרת אותה מבית ומחוץ בכופר? למה? תגיד, וחפרת אותה מבית ומחוץ בזפת. כמו ששם זה זפת, היינו זפת, היינו כופר.
אז הוא אומר, תדע, נוח מצד עצמו, כתוב בסוף הפרשה הקודמת, ונוח מצא חן בעיני השם. נוח, המציאות חן שלו הייתה בעיני השם, בעיני מידת הרחמים. אבל מצד מידת הדין, הוא לא היה מוצא חן בעיניו. בעיני הקדוש ברוך הוא, הוא לא היה נכנע, לא היה זקן. רק הקדוש ברוך הוא יודע שאי אפשר למחות את כל העולם, אז היה צריך לעשות פה הצלה. ונוח, ביחס לבני דורו, אז הוא היה זכאי, הוא היה צדיק, אז אותו הקדוש ברוך הוא אומר, אותך ראיתי צדיק לפניי בדור הזה. אז הקדוש ברוך הוא היה צריך להציל אותו. אבל הוא צריך לעשות שני דברים. דבר ראשון, צריך להיות לו כפרת עוונות. הכפרת עוונות שלו, זה וכפרת אותה מבית ומחוץ בכופר. אומר, אנשי הקדוש חכמים דייקו, אצל משה רבנו כתוב שלא יריח אותו צדיק. משה, הוא לא יריח את הריח של הזפת. אבל יש מישהו אחר שמגיע לו להריח, זה נוח. ולכן כתוב אצל נוח וחפרת אותה בכופר, שזה יהיה הכפרה שלך. על ידי שאתה תריח את הריח הרע ותהיה סגור ומסוגר בטבע, זאת תהיה הכפרה שלך. אנשך אומר עוד דבר. איך נוח היה יכול להינצל בדור הזה שכולו היה חמאס והיה מושחת 120 שנה, מחייסים ובאים לפני הקדוש ברוך הוא. מה הזכות של נוח להינצל? הגמרא אומרת, ונתן לך רחמים ורחמך, מי שמרחם על הבריות, מרחמים עליו מן השמיים. הגמרא אומרת במסכת בבא מציעא על רבי הקדוש, האיסורים של רבי על ידי מעשה באו ועל ידי איסורים הלכו. פעם אחת, אחרי 13 שנה של רבי, היו לו איסורי תופת. הגמרא אומרת שהיה צועק פעם שהיה צריך ללכת להתפנות, הצעקות שלו היו צעקות נוראות ואיומות. ועל ידי מה האיסורים שלו הלכו? שפעם אחת הוא רחם על זגורים של עכברים, עליהם הוא רחם, אמר ורחמיו על כל מעשיו. אמרו, אם הוא מרחם עליהם, אז גם אנחנו נרחם עליו. אדם שרוצה לזכות לרחמנות מהשמיים, גם אם לא מגיע לו מצד מידת הדין, כמו שהאלשך מסביר, שמצד הדין לא היה מגיע לנוח רחמנות, אבל הקדוש ברוך הוא אומר לו, אתה תיקח לך מכל מאכל אשר יאכל, וכמו שהגמרא אומרת במסכת סנהדרין, שליעזר פגש פעם את שם, הבן של נוח, אומר לו, תגיד לי איך זה היה שם בטבע? אומר לו, לא טעמנו טעם שינה מעינינו, לא ראינו טעם שינה. מה זה ללכת ולתת לזה אוכל בשעה הזאת, ללכת לתת אוכל בשעה הזאת, אוכל בשעה הזאת לזה, וכל אחד לחשוב מה הוא אוכל. והגמרא שם בדף קוף חט מספרת שהוא פעם היה איזה לטעה, שהוא לא יודע מה היא אוכלת. עד שפעם אחת היה אוכל איזה רימון ונפלה תולעת מהרימון, ואז היא נראה, אכלה את התולעת, אז הוא אמרה, עכשיו אני יודע שאת אוהבת תולעים, מהיום אני אביא לך תולעים. היה לוקח זרעונים, מחכה עד שהם יתייבשו ויתליעו וירכיבו, מזה היה דואג לה לתולעים. אבל מעולם לא ראינו שינה מעינינו, היה להם צער גדול, היה להם צער גדול שם בטבע. למה כל הצער הזה היה מגיע להם? בגלל, זה היה כפרת עוונות. אבל לא רק כפרת עוונות, זה היה רחמנות. מי שמרחם על הבריות, מרחמים עליו מן השמיים. זה מושג של רחמנות. מי שמרחם, אז דואגים גם כן לרחמנות. הגמרא אומרת על מרדכי בן יאיר, בן שמעי, בן קיש, איש ימיני. אומרת הגמרא, למה נקרא שמו קיש? שקיש על דלתי רחמים, ונענה ופתחו לו. ראיתי שהרשטיינמן מביא. למה, מה זה קיש על דלתי רחמים? איפה זה נמצא שער הרחמים? יש בירושלים שער הרחמים, אומרים שהערבים סתמו אותו כי הם אמורים שהמשיח יבוא משם, אז הם סתמו אותו שהמשיח לא יוכל לבוא משם. אלה הם משובשים. זה בדפקט בפס ייצור, בסכת שלהם. זה על הדיבה. כן, שאם הוא ייכנס, אז שיעשה תחיית המתים לערבים. אבל בכל אופן, הגמרא אומרת שהקיש על שערי רחמים. ראיתי שהרשטיינמן מביא, שבשם הגרא, שם הגאון מבינה, בסידור הגרא, הקיש על שערי רחמים, הוא אומר, יש שער רחמים למעלה בשמיים, ויש שער רחמים פה, שהוא נמצא בלב כל אחד ואחד. ואדם שמקיש על שער הרחמים שלו, שהוא מרחם על הבריות, אז שם בשמיים עונים לו. אתה תרחם על הבריות, ירחמו עליך מן השמיים. זה המושג, זה, רשטיינמן אמר, שאלו אותו, איך אדם יכול להינצל השם ישמור שמיים על מחלות קשות? זה מפחיד. הוא אמר, אדם שרוצה להינצל מהמחלה, אז שידאג לעניים, שידאג להאכיל עניים. הוא ירחם על הבריות, ירחמו עליו מן השמיים. גם אם לא מגיע לו,
זהו, הזכויות שלו ירדו. עכשיו הם על אפס. אבל הוא מרחם על הבריות. מרחמים עליו מן השמיים. היה איזה נגיד אחד, רבן ציון דונר, היה נראה לי בלונדון, באנגליה. הוא היה מפזר צדקות לרוב. שם שלו, דונר, זה אחד שנותן. הוא היה מפזר צדקות לרוב. בפורים הוא היה נותן מיליונים. היהודי הזה נפטר בקיצור ימים ושנים. באו ושאלו את רב חיים קניאבסקי, הרב, איפה אריכות ימים ושנים? אז הוא אמר, מי אמר שהוא לא קיבל אריכות ימים ושנים? הוסיפו לו עוד 20 שנה. שאלו את הבן שלו, נראה לי, הוא אמר שאבא שלו עבר לפני 20 שנה, 20 שנה לפני שהוא נפטר, תאונה קשה, והוא ניצל ממנה בניסי ניסים. הוא קיבל אריכות ימים, הוא היה צריך כבר להיפטר לפני 20 שנה. הוא קיבל אריכות ימים בגלל הרחמנות. זהו, רחמנות, מי שמרחם על הבריות. נוח ניצל בגלל שהוא רחם על הבריות. אני זוכר לפני 20 שנה, סיפר מור אבי ולי, סיפר לנו יהודי שהוא בא למעשה. הוא היה יהודי שהיה לו מוסדות באימנואל, והוא קיבל אירוע מוחי, הוא היה צעיר, בין 40 וכמה. קיבל אירוע מוחי, כל החצי הגוף שלו הימני משותק. שכב בשיקום. באיזושהי דרך, אני לא יודע, נודע לרבנו עובדיה, מרן, נודע לו, והוא בא לבקר אותו בשיקום. לדבר הוא היה יכול לדבר, חצי פה לא משותק, הוא היה מדבר, עדיין היה קשה לו, אבל רב עובדיה הגיע ואמר, הוציאו כל איש מעליי. סגר את הדלת ואמר לו, אם אני מכין אותך, אתה מקבל על עצמך לעזור לחתנים, בני תורה? אמר לו, אני מקבל, אבל רק שיהיה לי כוח לקום. אמר לו, אתה מקבל? אמר לו, כן. אמר לו, תקום. אמר לו, אני לא יכול. תקום. אמר לו, הרב, אני לא יכול. אמרתי לך, תקום, תקום. והוא קם. הוא סיפר לי, שאני הייתי שם נוכח, כשהוא סיפר לי לאבא שלי, הוא היה חזן, אני יודע, חזן יפה. היה לו קצת איזה כן, עיוות קטן בפה, זה היה סימן שהיה לו, אבל הוא קם, הוא מספר, הוא אמר שהרב עובדיה אמר לו, לא לספר את זה. אבל הוא סיפר את זה כבר לפני 20 שנה, לא יודע, אבל איך הרב זכה? זה ודאי כוח של התורה, אבל הרב חיפש עוד איזה זכות, משהו. איך? תרחם על הבריות, תדאג למישהו. מי שמרחם על הבריות אז אפשר, מרחמים עליו מן השמיים. הקו זכות שלך ממילא תתן לטובה. זה זכויות, זה רחמנות, זה רחמנות. מי שמרחם על הבריות מרחמים עליו מן השמיים. זהו לדאוג לאחרים. וזהו, זה הזכויות. שאנחנו רואים שכל הגדולים האמיתיים, גדולי ישראל, אז הם לא השגיחו על עצמם. אם היו משגיחים על עצמם, אז היו נועלים את עצמם שם בחדר שלהם, יושבים ולומדים וזהו. אבל הם מורידים את עצמם. ישבו עם כל הגובה שלהם, ירדו למטה, והלכו ודיברו, הלכו והשפיעו. ראש הישיבה של חכם שלום, הוא סיפר על אבא שלו, חכם אפרים הכהן, היה איש אלוקים קדוש. הוא סיפר שפעם אחת באו ואמרו לו שיש איזה שידוך של חתן וכלה, שהחתן מחלל שבת בפרסיה, והוא רוצה להתחתן עם הכלה הזאת. והחתן אמר, אם הוא לא מתחתן עם הכלה הזאת, הוא מתאבד. מאבד עצמו לדעת, השם ישמור. מה לעשות? מצד אחד, הכלה, אתה לא יכול להגיד לה שתתחתן עם אחד שמתחתן שבת בפרסיה. אז מה, אתה מחשיד אותה. מה, תתחתן עם גוי, מחלל שבת בפרסיה, כמו גוי. מצד שני, מה תגיד לה? אל תתחתני איתו. הוא רציני, הוא ילך לאבד את עצמו לדעת. הוא סיפר שאבא שלו אמר, טוב, תקראו לחתן, אני רוצה לדבר איתו. הוא אמר שהוא ישב עם החתן במשך 5 שעות רצופות, והסביר לו בשפה ברורה, בנחת, מה זה שבת? כמה החשיבות של השבת? מי ששומר שבת נעשה שותף לקדוש ברוך הוא מעשה בראשית. שבת זה אות ביני וביניכם, איך אפשר לוותר על זה? דיבר 5 שעות, אני לא יודע מה הוא דיבר איתו 5 שעות, אבל דיבר איתו 5 שעות, בנחת. אחרי 5 שעות הבן אדם יצא בוכה וקיבל על עצמו לשמור שבת כהלכתה. תגיד לי, משעמם לך? 5 שעות, תגיד לו, מה אני אעשה? הבן אדם הזה נכנס לו ג'וק לראש שהוא רוצה להתחתן עם פלונית, ואם לא, הוא מתאבד. שיתאבד, מה אני אעשה? אז טוב, אני אקרא לו, אדבר איתו 30 דקות, שעה, לא הולך, בעיה שלו, על היתר לרשע וימות. לא, חביבי, אתה יכול עוד, תשכנע עוד, תעזור עוד.
זהו, זהו, נוח, יש שדורשים אותו לגנאי, ויש שדורשים, יש שדורשים אותו לשבע, יש שדורשים לגנאי, למה? ראיתי שאומרים, נוח, את האלוקים מתהלך נוח. ככה אומר קדושת לוי, רבי יצחק מברדיצ'ו, את האלוקים מתהלך נוח. נוח הסתכל על בני הדור שלו במשקפיים של אלוקים, במידת הדין. אני לא מבין, איך אתם גוזלים? איך אתם חומסים? הקדוש ברוך הוא יביא עליכם מבול. מה אתה נותן לנו פטישים בראש? לאט לאט. אברהם אבינו גם היה מגייר את האנשים, ושרה הייתה מגיירת. הם הלכו בשפה ברורה, הם הלכו בנחת. בנחת, אז כן, ודאי, עשה לו אוהל עם ארבעה פתחים, קודם כל תאכל. לא משנה, ערבי, גוי, לא, תאכל. אחרי שהוא אוכל, גדלו לגימה שמקרב את הלבבות. טוב, תברך. למי? מה אכפת לך? תגיד כמה מילים, ברוך אל העולם שאכלנו משלו. עולה לך כסף? לא, אבל מי זה? ככה, היה מסביר להם. אבל לא היה אומר להם את האלוקים, יבוא מידת הדין. לכן יש שדורשים אותו לגנאי. אבל זהו. מה? יש שדורשים לגנאי, יש שדורשים לשבח, ויש שדורשים לגנאי. אבל תראו, שהגמרא אומרת, רש"י מביא וישאר אח נוח. וישאר אח נוח. אומר רש"י, מלמד שהיה גונח. גונח וכוהה, ככה הולך, ככה צולע. מה קרה? היקע אותו האריה, נתן לו מכה, והיקע אותו על ירחו. למה? האריה אוכל בין 6 ימים ל-12 יום. מ6 ימים עד 12 יום. תלוי כמה הוא אכל לפני כן. האריה חיכה שם כבר ביום השמיני, הוא כבר נהיה רעב. ונוח בא אליו ביום ה-12. היה לו פספוס פה של 4 ימים. 4 ימים האריה קרקר, אין לו שם זאבות לטרוף. אז נתן לו מכה. למה דווקא האריה? אומר רבני ממזריץ', הגמרא אומרת במסכת יומא, שבזמן בית ראשון, זמן בית המקדש, כשהיו עושים רצונו של מקום, היה יורד כמין אש בצורה של אריה ואוכלת את הקורבן. זה היה הסימן של כאילו, קיבלנו את הקורבן. נוח, כשהוא יצא מהטבע, אז הוא הקריב קורבנות. אומר לו האריה, תגיד לי למה לא באת? זה מה, כאילו משהו התכוון ללמוז. תגיד לי למה לא באת? מה אתה יודע? לא ראינו שינה לעינינו, אנחנו עייפים. אז פספסתי בכמה ימים. נתן לו מכה, אמר לו טיפש. אם היה לך שכל, היית מתפלל לפני כן, היית מקריב את הקורבן הזה לפני כן, היית חוסך בכלל את המבול, ודמות של אריה הייתה יורדת ואוכלת את הקורבן. לא היה מבול, היית ישן. 12 חודש היית יכול לישון. אבל עכשיו אתה לא ישנת, אתה אשם בזה. אתה לא התפללת, אתה לא הקרבת את הקורבן לפני כן. לכן אומר הזוהר, קוראים לנוח ראיה שתיה. כי מי נוח זאת לי, המבול נקרא על שמו של נוח. למה? יכלת להתפלל, יכלת לעשות. על אדם, זה מה שאנחנו רואים. אדם לא ידאג לעצמו. אדם, הטבע של האדם זה אנוכי ולא יהיה לך. זה שתי הדיברות שנאמרו על ידי הקדוש ברוך הוא. אנוכי ולא יהיה לך. אבל אפילו חכמים וולוז'ין אומר, שכל מה שהאדם בא לעולם זה לא בשבילו, זה בשביל האחרים, זה בשביל לתת. וגם הטבע הוא כזה, בן אדם נושא אישה, נולדים ילדים, אז הוא נותן, בן אדם נותן ונותן. אבל בן אדם צריך להדד את מה שבשגרה, את מה שביום יום, את זה תאריך, את זה תלמד, זה, אתה יודע כמה זה חשוב? בן אדם חושב לפעמים, טוב זה, תשמע, לילדים שלי נותן אוכל, אבל זה פשוט, זה... ופתאום הוא שומע איזה מקרה, יש על איזה מקרה קשה או משהו, מיד נכמרים רחמיו, הוא נותן מעל ומעבר, אשרי עם ישראל. זה טוב, זה מצוין, אבל תאריך גם מה שאתה נותן בבית. תאריך גם דברים קטנים שאתה עושה ואתה נותן, ואתה לא שם לב, כי זה בשגרה, אתה שואל מה נשמע, אתה שואל בבית, איך מרגישים. גם זה החסד. מה ההבדל בין אם אתה עושה את זה למישהו ברחוב, לבין אם אתה עושה את זה בבית? זה העניין הזה של ונתן לך רחמים ורחמך. אדם שמרחם על הבריאות מרחמים עליו מן השמיים. זה הזכויות שלנו. אנחנו מחפשים זכויות. איזה זכויות יש לנו? זכויות שמירה בדור כזה. מבית ומחוץ. איך וחפרתה? איך אנחנו נחפר על משהו? רחמים, רחם ורחמו עליך. זה הקיש על שערי רחמים. שערי רחמים זה בלב שלנו. תפתח את שערי הרחמים שבלב, גם בשמיים יפתחו לך שערי רחמים. זה המידה כנגד מידה. אם כבר הזכרנו, וישא ירח נוח, אני אגיד דבר קטן, וישא ירח נוח, אך, כן, כואב, היה ככה גונח, כואב לו מהמכה של האריה. מה קרה שהאריה היכה אותו?
הרי כתוב שנוח היא צדיק תמים. והגמרא אומרת, במסכת שבת, הגמרא מביאה, בדף קופנון א', אין חיה נופלת על אדם, אלא אם כן נדמה לו כמו בהמה. זאת אומרת שכשחיה נופלת על אדם, חיה תוקפת אדם, זה אם האדם נדמה לו כמו בהמה. זאת אומרת שהוא עושה עבירות. אבל אם הוא צדיק, החיה לא תתקוף אותו. אם נוח היה צדיק, במה נפשך? חייב להיות שהוא צדיק, כי אם הוא לא צדיק, אז הוא לא היה ניצל. אם הוא צדיק, אז למה הרי יקה אותו? הוא צדיק, אתה אומר שהחיה לא תוקף את בן אדם, אלא אם כן הוא נדמה לו כמו בהמה. הפירוש הוא כזה. נוח, איש צדיק תמים היה בדבותיו, אמרנו. כל זמן שהדור שלו נמצאים, יש לך כאן כמויות של אנשים עובר עבירות. אתה רואה? נוח, איש צדיק תמים. אבל אחרי שהוא כבר היה בטבע, ואימח את כל היקום, כל האנשים שבדור כבר מתו, והישאר עכשיו רק נוח. אין נוח איש צדיק תמים, היה בדורותיו, כל זה אין. כי אין דורותיו כבר, נשאר רק נוח. אם אין את שאר האנשים, אז הוא כבר לא צדיק תמים. הוא נוח, לבד נוח. אז כבר, הוא לא נדמה להריה כמו צדיק. אז ממילא, נשאר רק נוח. אז כבר נהיה גם באמת אח נוח. לא חבר, אח קיבלתי מכה, זה מה. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה.